הרב חיים אמסלם, יושב ראש תנועת עם שלם, שלום לך. שלום ברוך צריך לומר גם חבר כנסת לשעבר. נכון. אתה מגיע אלינו פחות מחודש ליום סגירת הרשימות לכנסת העשרים וארבע, mm -hmm. והפעם החלטת שתנועת עם שלם תתמודד לכנסת הזו. מפלגת עם שלם בעצם תתמודד לכנסת הבאה, נכון. למה אתה מקבל את ההחלטה הזו? צריך לומר שבבחירות הקודמות לא התמודדת. פעם בבחירות הקודמות לא התמודדתי. בסיבוב הראשון הייתי מקום שני במפלגת זהות. כן. שוב פעם כמפלגה עצמאית, כמפלגת עם שלם. תחת אותו טייטל. אני מייצג... מה הפעם שונה? אותו דבר, החרדים שרוצים... לא, לא, לא מה אתה מייצג. מה פעם שונה בהחלטה בכלל להתמודד? מי שעקב בתקופה האחרונה, מה שקורה בתוככי הציבור החרדי, מבחין שיש ציבור ענק, שכבר לא מזדהה עם המפלגות החרדיות הקלאסיות, הוא לא מסכים לאג'נדה שלהם. אני לא רוצה לפסול ולא רוצה כרגע להיכנס לפרטים, אבל הוא בעד, הוא בעד לימודי ליבה, הוא בעד השכלה, הוא בעד מתינות, הוא בעד להישמע להוראות בענייני בריאות, הוא בעד שירות בצה"ל, הוא בעד לצאת החוצה מהקונכייה, להישאר חרדי, אבל להיות חרדי אחר. מפלגת עם שלם מוגדרת כמפלגה חרדית? חרדית. ישראלית, ציונית, מה שתרצה. אין לנו... ההגדרה הציונית היא מכבדת, זה בסדר גמור מבחינתנו. אז עכשיו אתה מבקש למעשה להתמודד. איך נראית הרשימה הזו? חבירה ראיתי למפלגת חברות? איך זה נקרא? תראה, בוא נאמר כך, בין כל אלה שפנו אלינו, כי אנחנו היינו בחודשים האחרונים מחוזרים, לכל מי ששמע, מתוך המגזר החרדי. יש מה שנקרא החרדים החדשים, החרדים המודרניים. השק... אבל צריך להודות, כללי... לא הרב אמסלם, אין, אין להם סיכוי לאותן יפה. מפלגות. יפה. אז כל אלה, אלה קבוצות ותנועות, ביניהן גם תנועת נבחרות. וכשהחלטתי שאנחנו יוצאים הפעם, כי אני חושב שיש לנו פוטנציאל אדיר, אה, נתתי לנבחרות, כן, את הזכות להחליט שאישה, אישה לראשונה במפלגה חרדית במדינת כן. ישראל, אישה תהיה במקום השני. במקום כן. השני אישר. כן, כן. ואתה יודע, בעבר דיברו על ביתו של הרב עובדיה יוסף, מי ש... כן, אבל היא הלכה על תיקת אחרת. הרוח של ש"ס. היא גם רצתה להתמודד בעבר, להביא אותה, למשוך קולות של ש"ס. היא נמצאת על תיקת אחר, היא קיימה בזמנו את מפלגת הכי ישראלי. נכון. המפלגה אף פעם לא הגדירה את עצמה כחרדית. אנחנו מגדירים את עצמנו כמפלגה חרדית, כן, אבל שרוצה את כל אותם הדברים שהמפלגות לא נותנות להם. ייצוג לנשים. שנשים תטפלנה בנושאים שקשורות לנשים, לימודי ליבה. אתה, כולם יודעים שהמפלגות החרדיות נגד הדברים האלה. אני מניח שאת עושה סקרים פנימיים לראות את מצבכם. בהחלט. מה אתה רואה? אנחנו, לפני היציאה לקמפיין, אנחנו נמצאים בסביבות השלושה מנדטים. שלושה מנדטים, כן. לפני היציאה לקמפיין. לפני היציאה לקמפיין, אבל אנחנו נצא לקמפיין, וקמפיין יפה. לא באנו לריב עם המפלגות החרדיות, יש מספיק חרדים. כבר רבת איתם, אתה אומר. לא, אין צורך. תראה, לפני עשר שנים, אולי היינו יושבים על אותה הנישה. היום הציבור החרדי, לפי הלמ"ס, מונה כמיליון שלוש מאות אלף נפש. אולי מחציתן מזוהים עם המפלגות החרדיות, אני לא בדקתי. אבל החלק האחר נע בנד בין כל המפלגות, והוא זועק, אין לנו ייצוג. עם כל הכבוד, גם אם תהיה חברת כנסת כפי שהייתה באחת המפלגות, היא לא התיימרה לייצג את החרדים או את החרדיות. או מרנקלביץ' מכחול לבן. היא לא עסקה בכך. אנחנו מדברים לתת מענה לציבור הזה שכן רוצה שבנו ישרת בצה"ל אבל שהוא יישאר חרדי. הוא כן רוצה שבנו יהיה בחור ישיבה אבל הוא יהיה בסופו של דבר רופא, עורך דין ומהנדס כי לא מתאים לו לשבת בכולל כל היום. מה נראה מה? בקמפיין? אסור לו. בבקשה? מה נראה בקמפיין? נראה בקמפיין חרדים שרוצים להתערות בחברה, שמתחבקים עם כולם, שמחבקים את כולם שאין להם שום בעיה עם העולם המודרני, מבינים שאנחנו חיים בשנת 2021, והאינטרנט חדר וחודר לכל בית, והמדיות החדשות חייבות בעצם להיות בכל בית, אבל אנחנו נעשה הכל כדי שהן תהיינה מותאמות לאותו ציבור חרדי שכן רוצה את הדברים האלה. והפנייה תהיה אך ורק לאותו ציבור חרדי או לא. לכלל ישראל, מי שרוצה לא. להצביע? אני דווקא פונה לכל כלל ישראל, ואני אומר להם, תחזקו אותנו כי זה האינטרס שלכם. כשהייתי בעם שלם, גם הפעם הראשונה, חתך גדול מאוד מהציבור הלא חרדי, הלא ספרדי. כאילו, אם אתה מקים מכאילו ספרדית, אז במקרה עכשיו, עם שלם, איך שהיא הולכת ונבנית, זה יהיה גם ספרדים וגם אשכנזים, גם גברים, גם נשים, הכל בסדר. אבל אני פונה לציבור הישראלי, אתה רוצה יהדות יפה, מקרבת, מתונה, מאירת פנים. אתה רוצה, אתה, אתה לא שונא חרדים, אבל אתה רוצה שהם ישתנו בכיוון הזה שהם יותר מאורים בחברה? אנחנו ניתן את זה. תן לנו את הכוח. את, אם אתה רוצה שמדינת ישראל תהיה יפה יותר, דווקא למפלגת עם שלם המקום שלך. זאת אומרת, לאלו ש... אה, אה, ויש הרבים כאלה, אגב. כועסים על החרדים ועל ההתנהלות שלהם, אתה אומר, הנה זו ההזדמנות שלכם לכל, לבוא ולהכניס אותנו לכנסת. בוא נגיד ככה, בוא נדבר את. חיובי. לכל אלה שרוצים שמדינת ישראל תמשיך להיות מדינה יהודית ודמוקרטית, יש לכם כתובת, מפלגת עם שלם. וכמובן יהיה לנו ברשימה אנשים שלאו דווקא חרדים מאורגרים, גם מסורתיים שמייצגים את הציבור המסורתי. אנחנו מתכוונים לעסוק בזהות היהודית על פי ההלכה, אנחנו מתכוונים לעסוק בנושאים של הבעיות הבוערות של זרע ישראל של 500 אלף שאין להם פתרון, דווקא על פי ההלכה האורתודוקסית. אבל שוב פעם, אנחנו שונים מהמפלגות החרדיות. אם ש"ס היא מפלגה חרדית-ספרדית, ואם אגודת ישראל היא מפלגה חרדית אשכנזית, בהגדרה לא ציוניות, אנחנו ממש לא, אנחנו לא שם. אתה יודע, אנחנו רואים את הסקרים, וכל היום הכתבים והפרשנים הפוליטיים מנסים לחשב אילו, קואל... אילו קואליציות יקומו לאחר הבחירות, ומחשבים מספרים. הכל מבולבל, הכל שונה. הכל נכון לאותו לא רגע. יש קואליציית נתניהו וקואליציית מתנגדי נתניהו. איפה עם שלם לא אם שם. אנחנו משבצים אותם? אנחנו לא שם. בכל אנחנו קואליציה. לא... אנחנו לא נגד ביבי, ואנחנו לא רק ביבי. אנחנו כן רק בעד. מדינה שתוכל להכיל את הציבור החרדי שהולך וגדל. היה ותעברו את אחוז החסימה, במי תתמכו לראשות הממשלה? ננהל משא ומתן עם כל מי שיענה לדרישותינו ויבוא לקראתנו והוא יהיה מבורך. אין בעיה לשבת בקואליציה עם כחול לבן, עם יש עתיד וישראל ביתנו לדוגמה. אין לנו שום בעיה למי שאין בעיה לשבת איתנו. מי שאין לו בעיה לשבת איתנו, תראה, אנחנו לא פוסלים, לא באנו ואמרנו, עם המפלגות האלה לא נשב. אנחנו לא שם, אנחנו באנו לקדם אג'נדה. אג'נדה שהיא לטובת עם ישראל. כשהציבור החרדי מעורה יותר בחברה, והוא יותר משכיל, והוא יותר מתון, והוא לא מתבדל, למי זה טוב? רק לחרדים, אתה חושב? אומר יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, שהוא לא מוכן לשבת עם מפלגות אנטי-ציוניות. זה לא אתם. חשש, והוא מתכוון, ביהדות התורה. אני חושב שאביגדור ליברמן... יצא לך לדבר א כמובן, לא פעם ולא פעמיים, הוא רצה לשמוע מה אני אומר בנושא של הזהות היהודית, כי זה קרוב לליבו וקרוב לציבור בוחריו. אנחנו גם אפנה לציבור הרוסי, אני מפה בשעה שבע וחצי מתראיין בטלוויזיה הרוסית, וזה ציבור שרוצה מענה אמיתי, בסדר? לדבר שנעשה בזהות היהודית. מה, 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 מה נעשה? נעשה, נביא פתרון על פי ההלכה. לא נגיד, לא, זה רק לרפורמים או לקונסרבטיבים, לא, על פי ההלכה האורתודוקסית. אני יכול להביא את זה, נביא את זה, כמובן אנחנו לא פוסלים אף אחד, מי שלא פוסל אותנו אנחנו לא פוסלים אף אחד. כן, תראה הרב אמסלם, <אח> אנחנו נמצאים בעת אה, בריאותית, כלכלית מאוד קשה, נכנסים לסגר המהודק יותר, אה, שכולל את סגירת בתי הספר, מערכות החינוך, גנים גם כן, ונדמה שיש בישראל שתי מדינות. יש אוטונומיה חרדית, אם תרצה, שמחכים לאישורו של שר התורה קנייבסקי אם הלימודים במגזר החרדי יתקיימו או לא, כי מיד לאחר הסגר השני למעשה הלימודים בבתי הספר הכלליים הממלכתיים נש... נסגרו, היו בבתים, ובחרדים פתחו אותם, פתחו את השערים שלהם. איך אתם תנהגו, למי אתם מקשיבים ב... אם תשבו חלק מהממשלה שעדיין תהיה קורונה כאן? אז בואו נתחיל בכך. אנחנו, אני כרב בישראל, אמרתי, מתחילת מגפת הקורונה, שצריך להישמע ללא התחכמות לכל ההוראות היוצאות מהרשויות. דין אחד לכולם. דין אחד לכולם. מה שיוצא כרגע, ואני מאוד מצר, יש לי כבוד עצום לאחד מגדולי הדור, הרב חיים קנייבסקי מבני ברק, מה שיוצא כרגע וניבט ממסכי הטלוויזיה לציבור הכללי, זו תמונה שלא מוסיפה... קירוב בעם ישראל, ואני אומר בלשון עדינה, אולי גורמת גם בסופו של דבר לאיבה. אנחנו רוצים כאן לקרב את הלבבות, אנחנו רוצים כאן להתאחד עם עם ישראל. אם מעשית אתה שואל, אני חושב שהמחזות האלה הם מיותרים. אני חושב שצריך להישמע להוראות משרד הבריאות, למומחים ולמבינים. גם בהלכה כתוב, כאשר אדם חולה ומגיע יום כיפור והוא צריך לצום, והוא רוצה לצום, הוא צריך לשמוע לרופא. לא הרב קובע, הרופא קובע. זה ההלכה. אז למה כאן זה אחרת? וזה חבל שזה יוצא בצורה כזו, הרב עוד לא החליט, אחד שומע שמועה כזו, השני בא שומע שמועה אחרת, זה לא מוסיף כבוד, חבל, חבל מאוד. ומה אתה אומר כרגע למי שצופה בנו במגזר החרדי, שאותו אתה בין היתר מייצג? אז אני רוצה לומר לו כך, כי אתה שאלת מקודם עוד שאלה, למי אתם שומעים? כן. מה זאת אומרת למי אנחנו שומעים? אנחנו מעמידים רבנים ברשימה שלנו. כדי שהם יגידו דברים, ולא שעל כל פיפס הם ילכו אחר כך לשאול מה אתה אומר ומה אתה אומר. הם יכולים להתייעץ, כמו בכל תחום. אבל ש... אני תמיד האמנתי שמי שנמצא בכנסת, אם הוא מייצג את הדת, צריך להיות כזה שהוא יכול לייצג אותה, והוא לא צריך אה, לשמוע דברים או לקבל הכתבות. אנחנו כפופים לדת תורה שאנחנו מבינים אותה, ואנחנו בעצם אומרים, חברים, לעת כזאתי בוא נהיה עם אחד. אנחנו לא רוצים מדינה בתוך מדינה. אנחנו לא, אני, אני לא רוצה, בגלל זה אני מקים את עם שלם כמפלגה חרדית. אני לא רוצה אוטונומיה חרדית. אני לא רוצה שכאן הציבור הלא דתי יבוא וישים אצבע אה, ויאמר, אלה הקימו לנו כאן אוטונומיה. מה יקרה כאן? מלחמת אחים? תראה, המשבר הזה של הקורונה למעשה חשף כמו פצעים בחברה הישראלית. אני מסכים איתך, ישראלית, אני מסכים וכאן. איתך, וזו אחת הסיבות שהניעה אותי לקום ולעשות מעשה. אי אפשר לשבת בצד. אני קיבלתי פנייה של גופים רבניים שקוראים לעצמם הרבנים העצמאיים, רשימה נכבדת, שכתבו לי בכתב, אמרו, קום ותייצג אותנו. קום תאמר משהו שה... שמי שלא מסווג או מתויג עם המפלגות הקיימות ימצא לעצמו כתובת. ואני הכתובת לציבור גדול, כשאתה רואה ציבור חרדי שמשרת, נכון? בחור משרת. הוא מגיע לשכונה, הוא פושט את המדים כי הוא מתבייש כי יזרקו עליו אבנים. אני נגד זה. אני רוצה שכמו שהלומד תורה ילמד תורה בגאון ובכבוד, המשרת ישרת בגאון ובכבוד. כן. Uh, תראה, אני מנסה uh, לחשוב מה יקרה עם עם שלם, תראה לקראת הסוף של 4 בפברואר, אז זה סגירת הרשימות, שהיא לא עוברת את אחוז החסימה לפני, לפי הסקרים. האם מתמודדים לבד עד הסוף, ואולי ככה גם... מה שנקרא מבזבזים קולות, או מנסים את מזלכם, או שללכת ולנסות לעשות חבירה. אז אני אומר לך כבר עכשיו, בעיצומם של ימים אלו, אנחנו מנהלים שיח אה, לחבירה, כמובן. עם מי? עם כל מפלגה שמגדירה את עצמה מפלגה ציונית, ובעדיפות מפלגה דתית. אתה מדבר כרגע עם כולם? אני מדבר בינתיים אה, דרך מתווכים עם שתי מפלגות, כן. שהם? לא רוצה לומר, אני אומר, אמרתי, אין כל כך הרבה... פלגות דתיות, זה מפל... אומר ימינה, ואומר מה, ש... האיחוד הלאומי. תבין אני היום אפילו שלחתי... אבא, אה, בן גביר, עוצמה יהודית זה על הפרק? סליחה, והפרק? רק שנייה. אני היום התראיינתי באחד מהאתרים של הציונות הדתית, וקראתי לכל מי שמעוניין ורואה באג'נדה שלנו, שהיא קרובה לליבו, כי אנחנו גם בעד תורה ועבודה, ציונות דתית, אנחנו בעד שירות בצה"ל. ציונות דתית, אנחנו בעד לימודי ליבה, ציונות דתית, אנחנו בעד ייצוג לנשים, ציונות דתית, אז מה ההבדל? אמרת, מכל מי שחושב שהאג'נדה שלנו רק קרובה... רק מפלגות דתיות. לא, בעדיפות ראשונה, ברור שאני מעדיף לשבת עם מפלגות דתיות. אמר לך בני גנץ, כחול לבן, אני מתכוון לרוץ עד הסוף, בוא תהיה איתי. למה לא? למה לא? ננהל משא ומתן ונראה. תראה, אני רוצה... עוצמה יהודית זה משהו שעל הפרק, או ש... בוא נאמר ככה, הציבור ש... שאנחנו מייצג צריך להודות על האמת, הוא לא ציבור שנמצא בעניינים של, של ארץ ישראל במיוחד. הוא נמצא יותר בעניינים החברתיים. זה מה שמעניין אותו. אם נוכל לקדם את העניינים החברתיים, שם נהיה. עניינים חברתיים, ענייני אה, אה, יהדות... אה... יהדות, חרדים צריכים לשרת, חרדים צריכים לעבוד, חרדים לקשוב, צריכים לימודי ליבה. ראש הממשלה נתניהו מבקש שישה שריונים, למה לא למעשה לא לשריין את הרב חיים אמסלם? אין, אין סיכוי. אה, קודם כל... הליכוד כבר בדק בזמנו, ומפלגות אחרות אני יכול לומר לך שבדקו, ו... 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 ואני מביא את השתיים, שלושה מנדטים, בסדר? מה זה יעזור לי? כאשר מר נתניהו צריך לשבת לקואליציה עם המפלגות החרדיות, ומפלגות החרדיות יכולות לומר לו, הוא לא. אז מה עשיתי? לא עשיתי כלום. והגענו גם למסקנה שיש לנו ציבור מספיק גדול שראוי לייצוג, ולא, אתה יודע מה, יותר מזה, אני היום מאוד מפוייס עם המפלגות החרדיות, אני לא צריך לריב איתן. הלו בין כך ובין כך הציבור החסידי שמצביע לאגודת ישראל. כשהוא ישמע שאני אומר חרדים צריכים לעבוד וללמוד לימידה, הוא יצביע לי? הוא לא יצביע לי. כשאני אומר שחרדים צריכים לשרת בצה"ל, הוא יבוא אליי? הוא לא יבוא אליי. אז למי אני פונה? אני פונה לחתך מסוים שרוצה את הסחורה שלי. והוא גדול. הוא גדול הרבה יותר ממה שיצאו לי נדמה. דיברנו על מפלגות דתיות שאתה מדבר איתן על חבירה. למה לא? מפלגת כחול לבן. הבית היהודי. זה אומר שזה מפלגות יותר ימינה. מפלגות שמאל על הפרק? עוד פעם, אני מסביר. אנחנו לא מגדירים את עצמנו כמפלגות ימין. אנחנו מפלגה חרדית, חרדית-ציונית. אנחנו רוצים לקדם דברים. איזה מפלגות באות בחשבון? הבית היהודי, האיחוד הלאומי, ימינה, לא יודע. אנחנו כרגע, בפת... תראה, אנחנו, קמפיין עוד לא התחל, עוד לא הרמנו. ואנחנו לא מרימים עכשיו קמפיין עד שנראה אם אנחנו חוברים, כי בכל זאת הדברים צריכים להיות מתואמים. אבל אני היום קראתי והושעתי יד לכל מפלגות הציונות הדתית לומר להם, חברים, בואו נשב, בואו נבחן, אוקיי. האם נוכל לשבת יחד. כחול לבן, בוודאי שאני לא פוסל את כחול לבן, אני לא פוסל את בני גנץ, שהוא בעצמו אדם שמאוד מקושר ומכובד למסורת. בואו נראה את הסיכויים, בואו נראה את התנאים. הכל פתוח. נשמח uh, שנדע ראשונים, כאן אצלנו. הרב <laughs> uh, חיים אמסלם, יושב ראש, הפרק איתם שלם, תודה רבה לך. תודה לכם, ביי.